תחילה. יש לנו לקראת אנקס, החלק של הטיולון, שלחנו את זה לניקיון ואז הסתבכנו עם איך לחבר את הרצועות. כשהבנו החלטנו לעשות סרטון להקל על כולם. יש לנו פה כמה אלמנטים, יש לנו את החלק הזה, אנחנו נעבור איתו כשהוא מחובר, שלנו נתבלבל בכיוונים. יש לנו שני סוגים שמתלבשים על הרצועות, ניקח את החלק הקטן, הטיק טק צריך להיות למטה ולמעלה. אז משחילים, בודקים שהרצועה ישרה, משחילים את זה בצורה כזאת ומחברים את הטיק טק. לאחר מכן משחילים לחלק של התופס. שים לב שהרצועה ישרה, שהכל בכיוון הנכון, משחילים את החלק מלמטה בצורה כזאת. לאחר מכן יש לנו פה שתי רצועות, יש לנו את הרצועה הארוכה, יש לנו מתחת לספוג את הרצועה הקצרה שתפורה מפה, היא נכנסת דבר ראשון לחור התחתון, יש לנו את הפלסטיק הזה, העיגול כלפי מטה, ונכנס לחור האמצעי ואז עולה לחור העליון ואז יוצא מהחור העליון של המיטה בצורה כזאת, ואז נכנס לברזל הזה, ככה. עם זה סיימנו, ויש לנו כאן חופש פעולה שלו. לאחר מכן ניקח את הספוג, יש לנו את הטיק טק, הוא יהיה הפעם למעלה ובשתי הכיוונים, גם בחלק העליון וגם כלפי מעלה. שחלנו את זה, עכשיו אנחנו נשחיל את זה בצורה כזאת מהאמצע, החור האמצעי, משיכה לשמור שהרצועה ישרה בסיבובים, ואז עובר בואך לחור התחתון. שחלנו בצורה כזאת, החלק הזה המיותר נכנס פה לבפנים, כשאנחנו רוצים להאריך, נותנים בצורה כזאת, ולמעלה, אז הטיק טקים מסתירים לנו את זה. זה הכל.